לאחר כמה שנים, ב-28 וב-27, הגידול שלי התפוצץ וגדל לגודל של 9-10 סנטימטרים, כלומר שליש מהמוח שלי פשוט נאכל. כשמשהו במוח נאכל ומוסר, הוא לעולם לא יכול לצמוח מחדש. היה לי גידול לא הומוגני שכלל חלקים עם גליובלסטומה, שזה הגידול הכי אגרסיבי שיש. אפשר ממש לראות את זה. נראה תמונה עם חומר ניגוד מסריקת ה-MRI. אין שום תיעוד בארכיונים של מישהו ששרד את הגידול הזה. אנשים חיים בערך שנה עד שנתיים, תלוי בגודל הגידול, אבל אף אחד לא חי יותר מזה. ואחרי שאמרתי את האומן שלי בכנות, שמעתי בבירור ובאופן חד קול חזק ועוצמתי שאמר לי, אני בשום אופן לא אתן לך למות לעולם ועד, לנצח נצחים. ובתוכנית של היום, שאני ממש מצפה לה, בקושי הצלחנו אפילו להתחיל, כי יש כל כך הרבה נושאים שהוא ואני דיברנו עליהם באופן לא פורמלי. האורח שלי הוא אדם שחווה טראומה מאוד משמעותית, בוא נגיד טרגדיה בחייו. כלומר, היה לו גידול מוחי מאוד פולשני שהביא אותו כמעט עד ערש דווי. הוא פגש את אלוהים, ובלי עיכובים נוספים אתם עומדים לשמוע את הסיפור שלו. גורן שושליץ' איתנו היום. גורן, תודה רבה שהקדשת מזמנך להיות חלק מהפודקאסט הזה, ואני מקווה שדרך הפודקאסט הזה נוכל להדיר את אלוהים, ושהוא ישמש לבניית השראה וחיזוק לאחרים. ובכן, אני בהחלט יכול לומר שגדלתי בתוך האמונה הנוצרית. אכן, נולדתי לתוך זה, וחייתי את חיי פחות או יותר, או אפילו במידה די משמעותית, כאדם מאמין נוצרי, אבל מבלי לחוות חוויה אמיתית של חזרה בתשובה עמוקה, ומבלי להיוולד מחדש באמת במובן הרוחני. בשנת 2010 הובחנתי עם גידול מוחי חמור מאוד. באותה תקופה הגידול היה בגודל של כ4 סנטימטרים, מסה די משמעותית. אושפזתי בבית החולים, אך לא נותחתי ולא הסירו את הגידול אז, משום שלא הסכמתי לחלוטין לעבור ניתוח כה גדול באותו זמן מסוים. וכתוצאה מכך חזרתי הביתה אל משפחתי. בדיוק אז אנחנו כמשפחה התחלנו להתפלל לאלוהים בלהט שרפא אותי בדרך נס. ולאט לאט אבל בטוח התחלתי להרגיש הרבה יותר טוב, וחוויתי שיפור הדרגתי במצבי הכללי וברווחתי. ואז, כשכבר התחלתי להרגיש טוב יותר, איכשהו התחלתי לאבד את הקשר שלי עם אלוהים. ומעבר לזה, כמעט התחלתי להרגיש, שזה לא אלוהים שעזר לי, אלא שאני בריא בזכות המעשים שלי עצמי. עברתי לתמציות צמחים, ויתרתי על בשר, חלב וכל המוצרים התעשייתיים מהחי. הלכתי, אתה יודע, לעומק של טיפול נכון, תזונה טבעית, תמציות צמחים, בלי ויטמינים או מינרלים מזויפים, שבעצם מזיקים ומשתמשים בהם היום בחנויות טבע. הם למעשה מזיקים לגוף האגם. הגוף שלנו יכול לנצל רק חומרים מהצומח, רק תכשירים שבאמת מופקים מסוגים שונים של צמחים, ואז הם פועלים כמו שצריך. יש פה הרבה על מה לדבר, אבל לא ייכנס לזה עכשיו. למשל, איך בדיוק הרגשת בשנה 2010 בשנה המסוימת הזו? האם חווית כאבי ראש משמעותיים או אי נוחות באותה תקופה? האם זה היה כאב ראש קבוע? איזשהו סוג של מיגרנת? איך בכלל הגעת לנקודה שבה אמרת, אני רוצה ללכת לרופא לבדוק את זה? ובכן, התעלפתי די פתאום, ואז מיד פינו אותי לבית החולים באמבולנס. ושם, בבדיקה, גילו שיש לי גידול מוחי משמעותי, בערך 4-5 סנטימטרים בגודל. ואז הם מיד רצו להוציא הכל לגמרי באותו רגע, אבל למזלי, אשתי היקרה התנגדה בתוקף, ובסופו של דבר לא אפשרה שזה יקרה. אז הם פתחו בזהירות את הגולגולת שלי, ואז, אחרי שעשו זאת, הם מיד התקשרו לאשתי כדי לבקש ממנה ברצינות רשות מפורשת להוציא הכל לגמרי. היא סירבה בתוקף, אז הם סגרו אותי בקפדנות ופשוט השאירו אותי שם. ולפי הערכה הרפואית שלהם, בחרתי במודע לא להישאר בחיים, שזו הייתה תובנה עמוקה וקשה. וריצה מאוד ארוכה. ואז התחלתי, אז לפני כן הייתי אוכל הרבה בשר ומאכלים לא בריאים. מאז הפכתי לאוכל צמחי מוחלט, אוכל רק מזון מהצומח, והפסקתי לאכול בשר וכל דבר אחר. והתחלתי להרגיש הרבה יותר טוב. אז בתקופה ההיא בבית החולים ואחריה, היינו כל הזמן מתפללים לאלוהים שירפא ויציל אותנו, כמו שציינתי. וככל שהשתפרתי, יותר ויותר שכחתי שהבריאות שלי היא תוצאה של ההתערבות שלו. ואחרי חצי שנה,
הפסקתי להתפלל וללמוד לגמרי. למעשה, במשך שנה, ופתאום מצאתי את עצמי שוב בבית החולים. נקבע, הייתי בבדיקה חודש לפני כן, והיה לי גידול כאן בצד שמאל, וחודש לאחר מכן, מכיוון שזה היה הגידול הכי ממאיר שיש, התגלה כשפינו אותי לבית החולים, שבצד השני של המוח שלי נוצרו עוד 3. אחד היה בגודל 2, בעצם אחד בעיקר סנטימטר. בעצם כל הראש שלי היה כמעט אכול, ואני זוכר את זה ממש טוב. צוות בית החולים אמר לי בצורה מאוד ברורה שהם פשוט לא יכולים לעזור לי, שאני בעצם צריך ללכת הביתה ולהתכונן להיפרד לשלום מהמשפחה האהובה שלי, למרות שבקושי הצלחתי לתקשר בכלל. הייתי במצב של חצי הכרה מה שנקרא, באופן סמלי, ואז זה היה ביום שבת אחר הצהריים. זה היה שיא הקיץ, בערך 40 מעלות צלזיוס. היינו בקומה העליונה של הבית שלנו, והרבה מאוד אנשים באו להתפלל לרפואתי. לא הייתה עננה בשמיים, ופתאום במהלך התפילות התחיל לרעום רעם כל כך חזק שכולם נבהלו, תוהים מה קורה אם זה סוף העולם. ככה חזק זה היה. ופתאום הרגשתי מצוין. קמתי, חזרו אליי הכוחות, ואז הלכנו לבית החולים ל-MRI. ושם נקבע שכל הגידול החדש נעלם כאילו לא היה מעולם. אז הגידול העיקרי בצד שמאל הוא לא קטן, אבל הדבר ששם אותי על ערש דבי פשוט נעלם. כלומר, אלוהים ממש יצר את החלק הזה במוח שלי. Dad. 2020 נקבע שיש לך גידול במוח בגודל של כ5 עד 6 סנטימטרים. במהלך התקופה ההיא, אחרי שגילית על זה, עברת לתזונה מבוססת צמחים. נכון. בדיוק. כמה זמן נשארת על התזונה הצמחית הזו? כמה זמן היית על התזונה הצמחית הזו? ובכן, הייתי עליה במשך שנה, אבל בחודשיים או 3 האחרונים התחלתי לאבד משמעת, והתחלתי לאכול כמו אנשים רגילים, עדיין בלי בשר, אבל לא בריא. וכך, רק בתוך חודשיים של נטישת תזונה בריאה ואלוהים, חזרתי להיות חולה. כי אם מישהו לא מעלל ומפאר את אלוהים ומראה הכרת תודה, זה אומר שהוא נטש את אלוהים. ואז אחרי זה, אפשר לומר, חזרת שוב לדרך הכנה של האכילה שהייתה לך קודם. אז כשאלוהים עשה עוד נס, התחלתי שוב לעשות את הדברים כמו שצריך. אבל הייתי גם, איך לומר את זה בצורה מספקת או מדויקת? הייתי במצב די עמוק של, אתה יודע, סוג מסוים של הרגשה. תנודות. הייתי על עקומה תנודתית, די לא יציבה. לא באמת הייתי יציב. עבדתי בשקדנות למען אלוהים ועזרתי אנשים בעקביות, אבל זה לא היה בשלמותו המלאה. ואז, אחרי כמה שנים משמעותיות, ספציפית בשנת 2018 או 2017, הגידול שלי התפוצץ וגדל לגודל של 9 על 10 סנטימטרים. אז שליש מהמוח שלי פשוט נאכל, וכאשר משהו במוח נאכל ומוסרים אותו, הוא לא יכול לצמוח מחדש, כי תאי העצב, הם לא גדלים, הם לא מתרדים. אז אם זה הוסר, זה הוסר. אז מתי זה היה? באיזו שנה זה היה? ב-2018. וב-2018 זו הייתה נגיד נקודת המפנה בשבילי, נכון? תגיד לי, בחיים הפרטיים והאישיים שלך, פחדת מהמוות? חשבת על זה? איזה מחשבות מתרוצצו לך בראש הכי הרבה באותה תקופה? ובכן, ברגעים האחרונים האלה, לפני נקרא לזה מוות, שזה מה שזה היה אמור להיות, הייתי הכי קרוב לאלוהים. אז בתקופה המסוימת והקשה היא, באותן שנים, היו לי התקפי אפילפסיה כל כך חמורים, כי שליש מאוד משמעותי מהמוח שלי היה מדוכא לחלוטין. אז המוח שלי היה תחת כזה לחץ, הגידול, כמו שתוכלו לראות בתמונות שנראה אחר כך, דחף את החצי השני של המוח שלי ב2 סנטימטרים או יותר. יש כמובן מקורות שונים להתקפי אפילפסיה, אפילו בהקשר הרוחני של מאבק בין שני צדדים. אבל אם משהו נגרם, מבחינה אנטומית, כמו שהיה אצלי, אז זה לא קשור להיבט הזה, אלא ממש לרקמת מוח שנהרסת. ועל ידי הלחץ העצום על שאר המוח, שהיה בערך 2 עד 3 סנטימטרים עבים ומייסרים. זה היה כל כך נורא, כאילו מישהו בכוונה תוקע כבל חשמל של 230 וולט, לא סתם 12, אלא 230 וולט חזקים ישירות לתוך האוזן שלך. ובכנות, אני אפילו לא יכול לתאר כמו שצריך את ההשפעה המייסרת והכואבת עד אין קץ.
גם אם הייתי מלא בשנאה ורציתי באמת לגרום סבל כזה למישהו אחר, לעולם, אבל לעולם לא הייתי מאחל את זה לאף אחד, אפילו לא לדמות כמו היטלר. עינוי כזה כמעט ולא חווים. דיברתי עם אנשים, אבל אף אחד לא עבר תחושות מחרידות כאלה, כמו חוט של 220 וולט שמעביר חשמל דרכך, פשוט קורא אותך מבפנים. אז בעצם היית נגיד באותו רגע ממש על ארש דבי, פשוטו כמשמעו עומד מול סוף חייך. כן? איך נראתה התקופה הזו? מעולם לא הייתי קרוב יותר לאלוהים. אז אפילו לפני אותו רגע עמוק של ארש דבי, אולי חודשיים שלמים קודם לכן, כשהפכתי כבר לחלש ושברירי בצורה בלתי רגילה, הצלחתי בקושי ללכת 20 או 30 צעדים, והרגשתי איך אני הולך ונחלש מיום ליום. אבל הייתי כל כך קרוב לאלוהים, עד שהמחשבה על המוות בכלל לא הפחידה אותי, אפילו לא קצת. הדבר היחיד שחשבתי עליו היה אולי למען אשתי היקרה ובני האהוב, שהשיר מאחור, אבל מבחינתי לא הרגשתי שום פחד. הרגשתי שמצעלתי. הגעתי לכזו קרבה עמוקה עם אלוהים, עד שגם המוות לא הפחיד אותי, כי אנחנו יודעים שכאשר ישוע יבוא בקרוב בדור שלנו, הוא יקים לתחייה את כל המאמינים שלו, אלה שקיבלו אותו וחיו לפי רצונו. אז, במובן מסוים, זה היה גם החלק היפה ביותר בחיי, אבל באותו זמן הרגשתי שזה יהיה אנוכי להבטיח ישועה רק לעצמי דרך קרבה עמוקה כזו, בזמן שכל כך הרבה אנשים על פני האדמה יאבדו לנצח. ולכן, כששכבתי שם, התפללתי תפילה עמוקה לאלוהים. אם זו הייתה רצונו לעשות נס, כי זה לא היה עניין של ריפוי, אלא של בריאה של מוח, מאחר שהמוח שלי נאכל. אז כן. בואו רק נבהיר את זה ללגה. אז כאשר גידול ממיר מגיע לשלב מתקדם כמו שלך, לצערי בימים הקריטיים האחרונים פשוט אין תרופה יעילה. זה נותר באופן טרגי כפי שהוא, נידון למוות בלתי נמנע. הגידול שלי היה ממיר מאוד. ישנם גידולים שפירים שאינם סרטניים, רק גידול במוח, ואנשים יכולים לחיות איתם הרבה זמן. אפשר אפילו לנתח אותם. אבל שלי היה דרגה 3 ו-4, והוא לא היה הומוגני. מה זה 3 ו-4? ובכן, יש 4 דרגות של גידולים. הראשונה היא גידול שפיר, שהוא כמו צלקת, ואפשר להסיר אותו בניתוח. אם זה נעשה בזמן, אפשר לשרוד, אבל ככל שהדרגה גבוהה יותר, כך קשה יותר לרפא את המטופל. היה לי גידול לא הומוגני, שבו היו חלקים עם גיובלסטומה, שזה הגידול הכי אגרסיבי שיש. כפי שאתם רואים, זה מראה תמונה עם חומר ניגוד מסריקת ה-MRI. אז היו אזורים לבנים במיוחד, ולפי הארכיונים, אף אחד מעולם לא שרד גידול כזה. אנשים חיים בערך 1 עד 2 תלוי בגודל הגידול, אבל אף אחד לא חי יותר מזה. באמת, בואו פשוט נמשיך את הסיפור הזה. אז, ב-2018, שקבת לבד במיטה שלך. איזו תפילה התפללת לאלוהים? איך זה היה? ובכן, התפללתי במשך זמן רב מאוד. לא הייתה לי שעון באותו רגע מסוים, אבל זה בטוח היה לפחות שעה שלמה. שם, שוב, באותו מרחב קדוש, התוודעתי בענווה על כל חטאיי בפני אלוהים הכל יכול, והבאתי את רצוני הכנה להקדיש את כל חייו לו לחלוטין. בעצם הייתי בעולם העסקים. הייתי כלכלן, ויחד עם יצרן יסדתי חברה גדולה לייצור ציוד שמע, וזה הרחיק אותי אפילו יותר מאלוהים. אז, בפשטות, אלוהים היה צריך לאפשר לזה לקרות כדי שאוכל להיות איתו ולהישאר לצידו. אבל בתפילה ההיא התפללתי לאלוהים על הכל. ביקשתי ממנו שיסלח לי על כך שהתרחקתי ממנו, על כך שנכנסתי לעסק ההוא וכל הדברים האלה. והתוודעתי בפניו על כל החטאים הרבים שאני זוכר בבירור, וביקשתי ממנו בכנות את סליחתו האלוהית, ואם זו אכן רצונו הקדוש, כפי שאמרתי קודם, שיבצע התערבות ניסית אמיתית, כדי שאוכל לשלוח מסר קריטי של הזהרה דחופה לכל האנושות, כדי שרבים יוכלו להינצל לפני שובו המפואר של ישוע. ואחרי שאמרתי אמן ברצינות, שמעתי בבירור קול מובחן, חזק ורם. אני בשום אופן לא אתן לך למות לנצח. למה לנצח? כי ישוע עומד לבוא בימינו. פשוט תסתכל על כל המשברים העמוקים שמתרחשים כרגע ברחבי העולם, על הדיקטטורה המדכאת הזו שמתפתחת בהדרגה ממש מול עינינו. הרבה אנשים יתעברו, כי זה קורה בהדרגה, אבל אם תסתכל על 20 השנים האחרונות, הנפש של אנשים השתנתה, המנטליות שלהם. אף אחד כבר לא רוצה לדבר עם אף אחד, זה רק הטלפון הנייד.
כל היום הם פשוט מחזיקים את הטלפון הנייד שלהם וקוראים. אז הכל השתנה. חוסר המוסריות הופיע בצורה בלעדית כל כך בכל העולם שזה בלתי נתפס. רק לפני 20 שנה קצרות, ההתפתחות העמוקה הזו הייתה בלתי נתפסת לחלוטין. אבל כפי שאמרתי בעקביות, מאחר שלצערנו אנחנו מקבלים את זה כל יום במנות קטנות ומטעות, אנחנו פשוט כבר לא באמת מסוגלים לתפוס עד הסוף את ההידרדרות העמוקה והמדאיגה של האנושות, שלצערנו הופיעה והשתרשה. אני מבין. אז הצעת תפילה קנה לאלוהים שנמשכה בערך שעה שלמה. מה בעצם קורה אחרי התפילה המשמעותית הזו? ובכן, הייתי בבית החולים, והדבר המעניין הראשון היה שפתאום זרים, חולים אחרים, התחילו לגשת אליי ולשאול אם הם יכולים לשמוע משהו על אלוהים. וזה היה במדינה שבה גרתי באותה תקופה. זו מדינה אתאיסטית, רחוקה מאוד מאלוהים. לפני האוניברסיטה, העבודה הראשונה שלי הייתה כטכנאי רנטגן, וניהלתי מחלקה עם MRI וטומוגרפיה, אז אני יודע היטב איך האווירה נראית במעגלים הרפואיים. ולדבר על אלוהים בסביבה כזו זה בלתי אפשרי, אבל מעניין שקרוב ל30 אנשים באו לראות אותי בזמן שהייתי שם, מספר גדול, וכולם היו צמאים לאמת, ויכולתי לספר לכל אחד מהם את האמת. מה שהפתיע אותי הכי הרבה היה שמתוך כל האנשים שפגשתי, מרופאים ועד אחראים על הניקיון, החוויה הכי משמעותית שלי הייתה עם מישהי שאחראית על הניקיון. באיזשהו אופן, דרך אשתי, היא התחילה לשאול עליי. קשה באמת להבין אדם זר לחלוטין, אנשים שמבררים עליך ורוצים ליצור איתך קשר. אחר כך ביליתי עוד כמה ימים במקום רחוק אחר, ולצערי לא יצא לי לפגוש את אותה אישה מסוימת. אז הלכתי לשם, ואפילו ממרחק די גדול היא מיד קראה אליי, גורן, היי, אתה יכול בבקשה לספר לי משהו באמת עמוק על האמת, על אלוהים, על ישוע? כלומר, התרחשו שם ניסים מדהימים, והאנשים פנו לאמונה בבית החולים ההוא, ואני באמת הייתי בהלם, כי אף פעם לא חוויתי דבר כזה קודם. תמיד למדתי את התנ"ך ואת אחרית הימים לפני חזרתו של ישוע, אבל אף פעם לא הייתי עד למעשים כל כך עוצמתיים ואינטנסיביים של אלוהים. אני יכול גם לומר שגם היום אני עובד באינטנסיביות עבור אלוהים, וניסים ממשיכים לקרות כל הזמן. למשל, לאחרונה אני דרך נסיבות מוזרות באמת, ובאופן כן, כאלה שפשוט לא מציאותיות או אפילו סבירות, איכשהו הצלחתי להגיע לאותו אדם מסוים. אנשים אז התקשרו אליי כי הייתה אישה מסכנה מאוד שגסה לה איתה מסרטן אגרסיבי שטרף לחלוטין את כל אזור הבטן שלה. כל איבר ואיבר פשוט נעלם מחלוטין, וזה היה באמת נורא ושובר לב לראות את זה. כתוצאה מכך, אשתי האהובה ואני ביקרנו אותה, התפללנו איתה בכוונה רבה, ודיברנו הרבה ובאריכות על אלוהים, על האמת העמוקה והנצחית. לאחר מכן, היא נשלחה למחלקת טיפול פליאטיבי במרפאה, שם שוהים אנשים שנמצאים בסוף חייהם. התפללנו וגם יש לי קבוצה. אני אפילו יכול לשלוח לך את הקישור כדי שתוכל להצטרף אלינו בפייסבוק ובאינטרנט. בכל מקרה, כמה ימים לאחר התפילות שלנו, האישה שוחררה ממחלקת הטיפול הפליאטיבי כשהיא מרגישה טוב מאי פעם. ועכשיו היא מצטרפת אלינו לתפילות הקבוצתיות שלנו. אנחנו חווים דברים כאלה כל הזמן. תהילה לאלוהים, תהילה לאלוהים. אז זה היה התוצאה של השותפות שלי עם אלוהים. אפילו לפני 28 עבדתי בשבילו בשלבים שונים, אבל מאז אותו זמן הקדשתי לו את כל חיי לחלוטין. וכתוצאה מכך, הרבה מאוד אנשים באמת מצאו את אלוהים. לא בזכות שום כוח שלי, אלא דווקא בגלל שנתתי לאלוהים את מחשבתי. כדי שהוא יוכל לדבר את המילים העמוקות האלה דרכי, לא אני בעצמי, אלא בהכוונה האלוהית שלו. תהילה לאלוהים. הייתי רוצה שנחזור קצת אחורה לחוויה שלך. אחרי שהתפללת לאלוהים את התפילה הארוכה של שעה, מה קרה עם הסרטן? מה הרופאים אמרו? איך נראו הסריקות לאחר מכן? ובכן, בזמן שהייתי בבית החולים, הם פתחו שוב, אתה יודע, כדי לראות מה אפשר לעשות. ואז הם סגרו את זה. הם הוציאו בערך 1.5 סנטימטר של רקמה לבדיקה, ושם הם רק מצאו שזה שלב 4. זה אומר הגידול הממאיר ביותר שיש, כזה שאפילו לא קיים בארכיונים. תמיד יכול להיות בין מיליארדי אנשים מישהו ששרד משהו. בדיוק כמו עם הפצצות ביפן, יש אנשים ששרדו אפילו ממרחק של 400 מטר.
אבל בנסיבות רגילות אין שום תיעוד בארכיונים הרפואיים של מישהו ששרד את זה. כי זה מהיר יותר, ולא אפילו עם טיפולים טבעיים. אני תומך בטיפול טבעי עם תמציות צמחים, לא באותם ויטמינים ומינרלים, מה שנקרא שנמכרים בחנויות טבע, ששם אנשים רק עושים כסף. אבל בחנויות האלה יש גם את התמציות האלה. לדוגמה, תמצית סידן מיוצרת מצמח מסוים באוקיינוס, והיא חייבת להיות מחומר חי, כי אז הכל נטחן דק מאוד. אז מה שאני רוצה לומר זה שאני תומך ברפואת הצמחים הקלאסית, שהיא הרבה יותר עמוקה ממה שיש לנו היום, כשאנשים לא מבינים שהכל סובב סביב כסף. אבל כדי לחזור לשאלה המקורית, אחרי אותה חוויה מדהימה באמת, קמתי מהמיטה מאוד מהר וניהלתי הכל ביעילות. אנשים המשיכו להתקשר אליי בעקשנות, רצו לדבר איתי בזמן שעדיין הייתי במיטות שלהם. אפילו האחיות המסורות שנכנסו לחדר לבדוק מה שלומי. הכל היה באמת די מעניין וללא ספק תקופה בלתי נשכחת. ואז אני לא יודע, הרופאים לא ממש האמינו שאני מרגיש כל כך טוב בצורה יוצאת דופן. אז הם השאירו אותי קצת יותר זמן ממה שתכננו בהתחלה. אבל אחרי 10 ימים טובים שוחררתי רשמית ומיד חזרתי הביתה עם המשפחה האוהבת שלי, מרגיש הרבה יותר טוב ומלא הקלה. באותה תקופה גרנו בכפר הררי ויצאנו להליכה של 10 קילומטרים בין הגבעות. ולפני כן אפילו לא הצלחתי ללכת 10 מטרים, אבל אחרי הנס של אלוהים יצאתי להליכה שנמשכה יותר מ3 שעות בעליות ובירידות של הגבעות. אלוהים באמת עשה נס שאי אפשר לתאר. זה מה שאני יכול לומר וכל הרופאים מסכימים איתי. נבדקתי על ידי הרופאים הבכירים ביותר כי הם לא הצליחו להבין מה קרה. רופא אחד אמר, אתה יודע אדוני, אלוהים לא קיים וניסים לא קורים. תן לי לספר לך משהו עכשיו. מאז שהגידול שלך נעלם, הוא בעצם לא נעלם כי הוא לא יכול פשוט להיעלם. במקום זאת, somehow הגוף שלך גלגל אותו. הוא גלגל אותו והוא התחבא בין התאים. אלוהים לא קיים, נסים לא קיימים, אז זו פשוט אפשרות אבולוציונית. אז הגוף מצא דרך לגלגל את המוח הזה כך שהתפקוד, אני מתכוון, ורופאים, יש לי כבוד רב לרופאים, כי הם משכילים מאוד ולומדים פי 2 מאיתנו, שסיימנו תארים רגילים. אבל כרופא, אדם צריך להשתמש בשכל שלו, כי תעשיית התרופות מנהלת את תהליך האוניברסיטה, ומפציצה את הסטודנטים במידע שקרי, כדי שהתרופות שלהם ימכרו. אבל צריך להדגיש את זה. רופאים נחוצים גם ברפואה טבעית. יש לנו הרבה אנשים שהולכים לקיצוניות, ואומרים שאנחנו בכלל לא צריכים רופאים. האיזון האמיתי הוא להשתמש ולסנן את שני הצדדים. זה בדיוק מה שבאמת קרה. הרופאים היו די מופתעים, חלקם באמת הודו, באמת, ואחת הרופאות מהקבוצה היא הייתה חברה משמעותית בקבוצת התפילה שלנו במשך תקופה ממושכת. אז בעצם עכשיו כשאנחנו מדברים על רופאים, נזכרתי שהייתה לי חברה שהייתי קרובה אליה. היא הייתה רופאה שהייתה לה קליניקה לרפואה טבעית, והיא הייתה אשת מקצוע רפואית מאוד רשמית, אבל היא הייתה מעורבת בדת הניו אייג' שבה השתמשו בשיטות שמקורן מהצד השני. ואז בדרך ניסית, אלוהים חיבר בינינו דרך אמא שלה, שהייתה אתאיסטית ושמעה על חוויית הריפוי שלי. ואז היא רצתה שנדבר גם על המקרה שלה, היה לה. איך אומרים את זה? זו מחלה שבה העצבים מתנוונים, ובקרוב אתה כבר לא יכול ללכת, אתה נחלש ונחלש, ובסוף אתה אפילו לא יכול לפתוח את הפה שלך ומת. בעצם זה חשוך מרפא, אין אנשים שהחלימו מזה. ואפילו אז אלוהים שמר עליה עוד לפני שהיא פגשה אותנו. למרות שהיא הייתה בקטע של ניו אייג', המחלה שלה התקדמה לאט מאוד במשך 10 עד 15 שנה, שזה לא רגיל, אבל אלוהים הכין אותה כי הוא ידע שהיא תבוא להכיר את האמת. ואז היא הצטרפה לקבוצה שלנו, ואחר כך, טוב, אני לא אכנס עכשיו יותר מדי לפרטים, אבל בגדול דיברנו הרבה על האמת, על דת ודברים כאלה. היו הרבה מכשולים. השטן ניסה לעצור אותה, ועכשיו היא אישה מאוד נאמנה לאלוהים. ורק לאחרונה, לפני 2 או 3, הכל הוסר. היא חזרה להיות תקינה פיזית, למרות שהעצבים האלו נהרסו, הכל שוקם, ועכשיו, בגיל 68, היא הולכת כאילו הייתה נערה. תהילה לאלוהים, תהילה לאלוהים.
תגיד לי, מהזמן שהתפללתם ועד לריפוי המלא, כמה זמן זה לקח? זה קרה בין לילה מיד אחרי התפילה, או שהיה פרק זמן שבו זה נעלם בהדרגה? אתה זוכר? ובכן, כמו שאמרתי, קמתי מיד אחרי זה וחזרו לי הכוחות והכל, אבל לקח אולי שנה או שנתיים עד שהכל נרגע, עד שהמשקעים של הדם שהצטברו במוח התנקו, ועד שהכל... אבל אני חייב לומר, אני לא חושב שאני משקר, אלוהים השאיר אותי קצת חלש. אז גם היום אני לא חזק לגמרי כשאנחנו מסתכלים למשל על השליח פאולוס. הוא התפלל לאלוהים 3 פעמים שיסיר את המחלה הזו מראשו. וישוע אמר לו, כפי שאנחנו קוראים בתנ"ך, ביקשת ממני מספיק, אל תבקש ממני על זה יותר. אז לעתים קרובות אלוהים משאיר אנשים עם סבל כדי שלא יהפכו לגאוותנים. כמנהל, אולי הייתה לי נטייה לפתח גאווה, ולכן אלוהים פשוט השאיר אותי כך. הוא הביא אותי לכל מקום, אבל בסופו של דבר אליו עצמו ואל הענווה. אבל אני וכולנו עדיין צריכים תמיד להתפלל לאלוהים שלא נפתח שוב את התכונות השליליות שלנו. כמובן, ספר לי לאורך כל התקופה של המחלה שלך, החופשת מחלה, הקשיים והאתגרים שעברת. מה, נגיד, אלוהים נראה לך דרך כל החוויה הזו? אז אהבה, איזה סוג חיים חיית קודם? זה... חייתי את החיים הממוצעים של אזרח רגיל? לא הייתי מעורב בפשע או בדברים רעים במיוחד. אבל המצב הוא כזה שלפני אלוהים, לעתים קרובים פושעים קרובים אליו יותר ולישוע, מאשר אנשים שהתקרו, אלה שמכירים את אלוהים אבל התקרו כשאנחנו מסתכלים על זה. בוא נזכור את הגנב שהיה ליד ישוע על הצלב. הוא ניצל, אבל כל אותם יהודים שהרגו אותו, שהיו קרובים לאלוהים, לא ניצלו. אז אלוהים קובע את האחריות שלנו לפי הידע שלנו. ומכיוון שהייתי בן ונכד לרועים, מטיפים נוצריים, ידעתי יותר מאחרים, ואלוהים מודד חטא לפי הידע. אז אלה שלא יודעים כלום, שמעולם אפילו לא שמעו שיש אלוהים, ינצלו לפי האופי שלהם ולפי הידע שהיה להם. אבל ככל שהידע שלנו עמוק יותר, במובן מסוים אנחנו יותר מוגנים. כי ככל שהידע שלנו עמוק יותר, כך אנחנו קרובים יותר לאלוהים, וכך אנחנו גם יותר מוגנים, אבל באותו זמן גם יותר אחראים. נכון מאוד. אז תן לי לחזור על זה. ידע הוא לא תנאי לישועה, אבל הוא עוזר. השטן, כשיש לנו ידע, יכול בקלות רבה יותר להוביל אותנו לניו אייג' לכל מיני דברים. האם היית אומר שבחיים שלך, בוא נחשוב, לפני המחלה המשמעותית ההיא, הקמת חברה משגשגת, עסק מצליח וכן הלאה. האם אתה באמת ממליץ לאנשים להיכנס באופן פעיל לעולם המאתגר של היזמות, כדי להעסיק את המחשבות שלהם בדברים התובעניים והמרתקים האלה? עד כמה צריך ללכת רחוק כדי שזה לא יהפוך לעליל בחיים שלך? עסק כשלעצמו אינו חטא, הרי צריך להתפרנס. השאלה היא מה מרכז חיינו ובמה אנו מתמקדים. ואם אנחנו יוצרים עסק שבו אנחנו עובדים 15 שעות ביום, אנחנו כבר לא מסוגלים. אנחנו צריכים להכיר בזה, כלומר, אני באמת לא יכול אפילו לומר בכנות שאני עכשיו לגמרי קדוש וצדיק, כי כבני אדם אנחנו כל הזמן גדלים ומתפתחים. כי לפני שישוע יחזור, נצטרך להיות קדושים. יום אחד אולי נדבר גם על ההיבט הזה. אבל איבדתי את חוט המחשבה הכל בסדר, תרגיש חופשי להצטרף לסליחן. פשוט תיגע בזה כדי שזה יפסיק להרתות, כן? בבקשה, פשוט תחזור על השאלה. הטלפון שלי יסיח את דעתי. כן? האם אתה ממליץ לאנשים להיכנס ליזמות? ועד כמה זה יכול להתקדם לפני שזה הופך, נגיד, לעליל בחיים שלך? ובכן, אנחנו יכולים לראות בבירור שבתנ"ך, האדם העשיר והמשגשג ביותר על פני האדמה, היה גם האדם הנאמן והירא ביותר באותו הזמן בדיוק. אז ברור שהעושר עצמו אינו מכשול בלתי עביר להשגת הישועה. אבל למרבה הצער, כפי שישוע עצמו אמר בעומק, יש רק מעט מאוד עשירים שבאמת מצליחים להיכנס למלכות השמיים. לא נוכל לעבור כמו גמל דרך השער הצר.
זה אומר, בעיניי, שהעסקים הם באמת עסקים רק אם אלוהים מדריך אותנו, והוא מוביל אותנו, אפילו בענייני עסקים, ואנחנו נשארים מחוברים עליו, כך שכאשר אנחנו עובדים, אנחנו מתפללים ומבקשים ממנו הכוונה לגבי מה עלינו לעשות כאן. האם נרמה את שותפנו לעסקים? האם נהיה לו ישלין? האם נגנוב בדרך כלשהי? אבל גם זה לא העיקר. העיקר הוא מה נמצא במרכז המחשבות שלנו. אם אנחנו רואים שבגלל העסקים לא נוכל להתפלל לפחות שעה בבוקר כשאנחנו קמים, אם אנחנו מרגישים שאנחנו מפסיקים, שהלחץ מהעסקים משתלט על הכוח שלנו, שאין לנו יותר אנרגיה לקום ולהתפלל שעה, ולפני השינה בערב, זה צריך להיות עבורנו סימן שזה לא לפי רצון אלוהים. אתה החלמת לחלוטין מהחוויה ההיא. היום שנת 2025, ונניח שעברו בערך 4 או 5 שנים מאז שנפטרת מזה. זה נכון? אולי אפילו יותר. זה היה 28 ו8, לא עכשיו, 2025, זה 8 או 9 שנים. איך אתה מרגיש עכשיו? אני מאמין שהצופים ימצאו את זה מאוד מעניין. האם יש לך בעיות בריאותיות שנשארו איתך מהתקופה ההיא? ובכן, אני מרגיש חלש יותר. כלומר, כמו שאני אומר, אני לא השליח פאולוס, וגם לא נביא, רק שתבינו אותי. הפעם היחידה ששמעתי את קולו של אלוהים בצורה ברורה, הייתה כשהוא ריפא אותי. מאז לא שמעתי יותר קול ברור. אנשים, שמתי לב לא פעם ששטן לעתים קרובות לוחש. ולעתים קרובות אפילו המחשבות שלנו, שנראות לנו כאילו שמענו מישהו אומר משהו, כאילו מישהו מדבר אלינו, יכולות להיות פשוט המחשבות שלנו. אז בתחום הזה באמת צריך להיות מאוד זהירים. זה מה שאני יכול לומר. אותו דבר נכון גם לגבי החוויה האישית שלי. אז אלוהים מדריך אותנו. וכשאנחנו קרובים אליו, בסופו של דבר אנחנו מגיעים לשמור את דבריו. אבל השטן שם לנו גבולות. בואו נזכור למשל את הרגע המכריע ההוא, איך קוראים לו? הצאצא הישיר של אברהם משושלת עשיו, יעקב, כשהוא נלחם במפורסם עם ישוע, התנ"ך מציין במפורש שזה היה מלאך. אבל בטקסט מסוים ומעמיק, סופר טוב ומעורך באמת, מתאר זאת בצורה חיה. בדיוק באותו הזמן, השטן עצמו לחש מאחוריו בצורה הרמומית, כל הזמן אמר לו דברים כמו, אתה פשוט לא יכול לנצח במאבק הזה, וכדומה, בניסיון לזרוע ספק וייאוש במחשבתו, או לנצח ולהפוך לשונא. פשוט מאוד, אנחנו באמת חייבים להיות זהירים במיוחד עם העולם העל-טבעי, כי שם השטן הוכח יותר מכל. שמתי לב שבלא מעט תנועות שהתחילו להתקרב אל האמת, השטן הופיע שם מיד, ובסוף הן הגיעו לכפירה חמורה יותר ממה שהיו קודם. בהחלט. האם אתה כרגע בתזונה מבוססת צמחים, והאם אתה ממליץ על תזונה כזו לאחרים? היום תזונה מבוססת צמחים היא חיונית. אני רק אגיד דבר אחד, למרות שאני באמת מתכוון לזה, אני לא צורך מוצרים מהחי. הצמחים של היום, במיוחד אם אינך מגדל אותם בגינה שלך, על האדמה שלך, הם מאוד מדולדלים. ובו בזמן אנחנו נאלצים לצרוך ביצים. הביצים הן באמת המוצר מהחי היחיד שמכיל לא רק בשר, לא רק משהו שהבשיל, אלא ממש כל מה שנחוץ לקיום החיים, כך שיצור שלם יכול להתפתח ממנו לגמרי. אז יש שם ריכוז מלא של הכל. אם יום אחד תבוא רדיפה, לא יתפלא אם בסוף נתחיל לגדל אותם אז, אבל את זה כדאי לשים בצד. אז ביצים אנחנו צריכים להיות 99% על תזונה מבוססת צומח. ולמשל אנחנו צריכים להכין לחמים כדי לאכול. האויב בעצם הפך את הלחם לחומר הכי רעיל בתזונה של היום. ובחיטה של היום המבנה הגנטי שלה עבר מניפולציה, אז היא הפכה למסוכנת מאוד. אבל כל הזנים כמו מר וכדומה, אם מכינים אותם רק עם שמרים יבשים, בשום אופן לא עם שמרים טריים. ואופים אותם כך שיש חורים בלחם, והוא יבש לחלוטין. הכי טוב להשיב אותו ליום אחד. זה אחד היסודות של תזונה בריאה וכדומה. אני לא אכנס לזה עכשיו, למרות שהקדשתי לזה הרבה זמן. בעצמי. כמובן. אבל אם נוכל רק להסביר קצת יותר לאנשים איך אתה מרגיש היום, האם אתה בריא לחלוטין, או שעדיין יש לך תסמינים שנשארו מזה. זה מה שמעניין אותי. ובכן, אני מסוגל לעשות הכל. כלומר, אני כותב ספרים. אני גם עוסק בעבודה פיזית.
ואני לעתים קרובות נוהג מרחקים מאוד ארוכים, במיוחד ש-600 קילומטרים בכיוון אחד, שזה מסע די משמעותי. אני יכול לעבוד כרגיל, אבל אני מרגיש שאני לא בדיוק אותו דבר כמו קודם, קצת. חלש יפל, אני... מרגיש מידה מסוימת של חולשה ואני מודה לאל על כך. באמת, זה באמת שומר עליי. בדיוק כמו הדוגמה העמוקה של השליח פאולוס, זה כל הזמן שומר עליי ענווה עמוקה. כדי שלעולם לא יהפוך ליאיר ובסופו של דבר יתרחק מאלוהים. תודה. נכון כך. אז בוא נאמר, כאחת השאלות האחרונות והחשובות ביותר, מה היית אומר כאדם שבאמת עבר טרגדיה כל כך עמוקה ועצב עצום בחיים, לפחות בהיבט משמעותי אחד? מה היית אומר לאנשים שעוברים מצבים קשים בחיים שנאבקים עם מחלות קשות? אני אשאיר לך להעביר להם מסר. ובכן, אני יכול לומר דבר אחד. אלוהים, כפי שציינו בהקשר של השאלה על גיור וישוע, מצפה מאיתנו לעשות את החלק שלנו, את מה שאנחנו מסוגלים לעשות. כלומר, אלוהים מרפא אנשים שחורים באפריקה שאין להם כלום, מבלי שהם יעשו דבר, כי הם לא במצב לעשות זאת. אבל אצלנו, כשאנחנו מסוגלים לעשות משהו, הוא מצפה מאיתנו לעבור לתזונה בריאה ולהשתמש בתמציות צמחים. אבל גם אלה לא יכולים לרפא מחלות קשות. ושם נדרשת עזרתו של אלוהים. אבל מצידנו אנחנו חייבים לוותר על בשר, אלכוהול, קפה, סיגריות, דברים מזיקים, תה שחור וירוק. אז כל הדברים הלא בריאים שמופיעים אצלי בדף, אגב, אני מאוד ממליץ לכם להימנע מהם. יש לי 2 דפים וקבוצות יהודיים בפייסבוק ובאינטרנט. ושם תוכלו למצוא בקלות מדור מקיף על תזונה בריאה. יש ספר מפורט שאני ערכתי בקפידה ממספר מחברים מכובדים, שמסביר ביסודיות את כל עקרונות הבריאות הבסיסיים, תמציות חשובות שבאמת נחוצות וכדומה. אני חושב, אפשר בבקשה לכתוב את זה על המסך? אפשר, תקבלו את זה. הדבר הכי חשוב הוא לאכול בריא, לקחת במחלות מסוימות, למשל, יש תמצית לבונה מרוכזת פי 20. אז תמצית לבונה רגילה היא בריאה, אבל היא לא מרפאה. אם לוקחים ריכוזים גבוהים במחלות הקשות האלה, כמו שציינת, אפשר להירפא. אז תזונה בריאה היא הכרחית, אבל גם תרופות מיוחדות שמופיעות בספר שהכנתי. וכאשר לוקחים את כל זה, אפשר להחזיר את הבריאות אפילו בשלבים הסופיים. ואלוהים עושה את השאר. בוודאי. אז אתה גם היית ממליץ שנעשה כל מה שתלוי בנו עד כמה שאנחנו יכולים? הכל, מה שתלוי בנו. כל מה שתלוי בנו, ותפילה לאלוהים, מסירה מתמדת לידה וכל זה. לידה חדשה. וזה מתבטא. אני יכול רק לשאול מישהו שאלה? אם אתה רואה מישהו ששונא אותך, שתוקף אותך, שפוגע בך בתחומים שונים, כולל בעסקים, ואתה מרגיש שנאה כלפיו, זה צריך להיות עבורך סימן להתחיל להתפלל לאלוהים שייתן לך שלמות של אהבה בלבך, כדי שכמו שישו אהב את אויבהו, גם אנחנו חייבים לאהוב את אויבינו. זה לא אומר שאנחנו צריכים להשתחוות בפני אויבינו, אבל אסור לנו לשנוא, ואפילו אם האויב הכי גדול שלנו יבוא אלינו, עלינו לעזור לו. גורן, תודה רבה על כך שהיית חלק בלתי נפרד מהפודקאסט המעמיק והמרתק הזה. ואם יורשה לי, להיות נועז מספיק כדי לשאול שאלה אחרונה ועמוקה. ברור שהאלוהים הציל אותך מהמחלה הקשה היא, כדי שתוכל באמת להיות אור זוהר בעולם הזה. לשתף אותו ואת דברו האלוהי בגלוי, אם זה היה הנאום האחרון שלך מכל הלב על פני כדור הארץ, איזה מסר עמוק היית רוצה להעביר לכל בני האדם? אלוהים אוהב אתכם, ישוע אוהב אתכם. אין אהבה גדולה יותר מזו שאלוהים אהב ובנו ישוע נתנו לנו.